שש, עשרה. כל החתולים מתאספים לאט לאט. שומעים אותי מגיע, בוקר טוב, בוקר טוב. פה גרתי פעם. רגע, תכף. רק שחס וחלילה לא יראו אותנו מהפינת נוף הזאת שאתה... בשים לב, אני לא רוצה שתהיה פה חשוף. בסדר? אזור מאוד מאוים. זה הקיבוץ היפה שלנו. הוא עדיין יפה. עדיין יפה, אבל אלוהים, הוא כל כך נטוש. פשוט הפך למוצב צבאי. אי אפשר לזהות את המקום. בדרך כלל מלא בצחוק של ילדים. עכשיו מלא בחיילים, יש פה בטונדות ואמרים. השער של הקיבוץ כבר עם טלטלית. כבר לא נכנסים מפה. בעצם, כל העניין התחיל מזה שביקשו ממני להכיל את שתי החתולות חמודות. של המקום, וכל השאר חתולי שכונה שאוכלים על הדרך. המשפחה שלנו בעצם מפוצרת, איציק בכיתת כוננות שומר על הבית, אנחנו 160 מפעולים שנמצאים בכפר מסריק, ולא ציפינו שזה יהיה כל כך הרבה זמן. זה היה בחוץ, הבאנו מטבח מהבית, דברים שהצלחנו להשיג שאנשים טובים תרמו, אפילו עשינו לימונים מהלימונים של הבית. זה החלל שלנו, ואין כל הדברים הילדים להרגיש בבית. פרחו בינו על מהשייב, הנקודה שהיא גבוהה מאיתנו, אין בעיה לכל בן אדם רגע לצאת, לשגר לפה נטט. אני בדיוק מעל הבריכה שלה, היא כרגע לא בריכה, יותר יומן נטט מיידי ומחשי. אנחנו תופסים פה כוננות ולפעמים מצירים חסומים, ויש פה הפסקות חשמל, כל הקיבוץ חשוך, ואנחנו עוד יותר נכנסים לדריכות. נמשיך לתחנה הבאה. פה אנחנו ישנים, החמל שלנו הוא למטה, ציוד לחימה שלנו, מיטות שאנחנו היינו צריכים להביא, הרי אין מיטות כאלה בגן ילדים. וממש הפכנו הכל, הספות לא היו פה, היה פה צעצועים ושטיחים. קוביות. קוביות, נכון? כל עזרנו לצדדים. כל פעם כשאני מגיעה לשם, אני נורא קשה לי לראות את זה, שזה הגן ילדים, ופתאום זה הפך למחנה צבאי. כל מקום שנוסעים בקיבוץ, שמו לנו בטונות. לא רק שזה מגעיל, זה גם מפחיד. אנחנו 16 שנה ביחד, ואף פעם לא היה מצב שאנחנו לא ביחד. והנה, עכשיו אני נורא מתרגשת. כי זה הבית שלי, ולקחו לנו את השליטה על הכל.